שלום. לאחרונה הייתם עדים למסע פרסום בנוגע לישעיה הנביא, כן, מן התנ"ך, ספר ישעיה הנביא, פרק נ"ג, פסוקים 3, 4, 5 ו-6. אז הבה נלמד מעט אודות הפרק המיוחד הזה בכתבי הקודש. הנביא ישעיה מלמד את עם ישראל אודות הבשורה הנפלאה ביותר שאדם כלשהו יכול לחלום עליו, והיא אלוהים עתיד לבוא לעולם כדי לשלם בדמו, בחייו, את כפרת החטאים, את קורבן כפרת החטאים שלך ושלי. כן, הרי הקורבנות בתנ"ך, הקורבנות בבית המקדש, היוו סמל לקורבן גדול יותר, לקורבן נצחי. ומי אותו קורבן נצחי? עבד אדוני, אלוהים בכבודו ובעצמו, כי רק הוא נטול כל חטא, נטול כל פשע. והנה בפרק נ"ג, שכבר מתחיל כהקדמה בסוף פרק נ"ב, ישעיה הנביא מציין את התכונות של עבד אדוני. אותו עבד אדוני הוא רם ונישא וגבה מאוד. אלה תכונות המשויכות לאלוהים לכל אורך ספר ישעיה הנביא. אנו רואים זאת בפרק ב', בפרק ו', בפרק י"ד, בפרק נ"ז. בכל המקומות הללו זה שייך לאלוהים. ואם אדם כלשהו מנסה לשייך את התכונות הללו לעצמו, הרי הוא חוטא, או השטן בכבודו ובעצמו, כפי שכתוב בפרק י"ד. והנה בפרק נ"ג, הנביא מתאר את מה שיעשה עבד אדוני, כאשר הוא יבוא ויישא על עצמו את מחיר כפרת החטאים שלך ושלי. והנה הוא מתאר, הוא יבוא, איך הוא יבוא, איך הוא ייראה? הוא ייראה בצורה כל כך שונה ממה שאנו מדמיינים, שיהיה קשה להאמין. לכן הוא אומר בפרק נ"ג, מי האמין לשמועתנו וזרוע אדוני על מי נגלת? מי יוכל להאמין למשיח אלוהים שיבוא בצורה שכזו? והשאלה היא, למה שלא נאמין? למה שזה יהיה מוזר? אז הבה נראה את המשך הפסוקים, איך ייראה עבד אדוני כאשר הוא יבוא ארצה כשה האלוהים. נבזה וחדל אישים, איש מכאובות וידוע חולי, וכמסתר פנים ממנו, נבזה ולא חשבנו. הוא לא יבוא כמלך, הוא לא יבוא כנסיך על סוס לבן, הוא יבוא כעבד, כשה. לא מתלונן, נושא על עצמו את כל זעם אלוהים עבור החטאים שלך ושלי, להוות קורבן נצחי, אחת ולתמיד. ונשאלת השאלה מפי רבים, מדוע שאלוהים יקבל קורבן אדם? ובכן, אלוהים אוסר עלינו בני האדם להקריב קורבנות אדם, וזה רק מפני שכולנו חוטאים. אבל כאשר אלוהים בא בדמות אדם, אלוהים הבן, ישוע המשיח, בא בדמות אדם, הוא היה נטול כל חטא. הוא בא לעולם הזה מושלם, ולכן יכול היה להוות שא הכפרה, השא הנצחי עבורך ועבורי. אך כאשר הוא יבוא לעולם, כאשר הוא כבר הופיע, הוא בא בדרך שאינה מושכת מבחינה פיזית, גופנית. הוא נשא על עצמו מבחינה סמלית את כל חטאותינו. הוא לא נראה טוב. לא היה בו שום דבר מושך שנלך אחריו ונאמר, כמה שהוא יפה, אנחנו הולכים אחריו בגלל יופיו החיצוני. לא, זה לא מה שקרה. ההפך זה נכון. למעשה כשהבטנו עליו אמרנו, הוא כל כך אינו מושך, הוא כל כך פגוע. אכן חוליינו הוא נשא, ומכאובנו סבלם. ואנחנו חשבנו נגוע, מוכה אלוהים ומעונה. אמת. מבחינה סמלית, כל חטאותינו נראו עליו. הוא נראה כל כך פגוע, נראה כל כך חולה, שאנחנו חשבנו, מעניין איזה חטא הוא עשה שאלוהים היכה בו כל כך. אבל הוא לא עשה כל חטא. המכות שראינו עליו, למעשה, אנו היינו צריכים לשאת, לא הוא. אך מאהבת אלוהים הוא נשא זו על עצמו. והוא מחולל מפשענו, מדוכא מעוונותינו, מוסר שלומנו עליו, ובחבורתו נרפא לנו. והוא מחולל מפשענו, פסוק 5. כל חטא שאתה ואני עשינו, כל חטא שהוא חיפר עליו,
כמוהו ככידון, כרומח, התקוע בו. כל חטא, כל מחשבה רעה, כל מעשה שאינו תואם לכתוב בתורת משה, הרי הוא חטא בעיני אלוהים. וכמה חטאים אתה ואני עשינו? הוא בא לעולם כדי לקחת על עצמו, לשלם בעצמו, בחייו, את כפרת החטאים שלנו. והוא מחולל מפשענו, מדוכא מעוונותינו, מוסר שלומנו עליו, ובחבורתו נרפא לנו. הוא לקח את העונש, לנו נתן את שלומו. עסקה נפלאה, קשה להאמין, אך אלוהים נותן את הדבר הנפלא הזה למי שבאמת בוטח ומאמין בישוע המשיח, כבן האלוהים אשר בא לעולם למות כקורבן כפרת החטאים של בני האדם. הוא נצלב, מת, נקבר, ולאחר 3 ימים קם מן הקבר, קם לחיים, עלה למרום וכעת יושב לימין אלוהים האב, כפי שכתוב בתהילים פרק ק"י. ובחבורתו נרפא לנו, מי שבאמת מאמין בו, נרפא מנזקי החטא, נרפא מקללת המוות. המוות לא ישלוט יותר בחייו. בעולם הזה בוודאי שייתכן שנמות, אך נעלה לאלוהים, נקום לתחייה עמו לנצח נצחים, בחיים שהמוות לא ישלוט בנו יותר. כן, זה מובטח לילדי אלוהים. כולנו כצאן טעינו, איש לדרכו פנינו, ואדוני הפגיע בו את עוון כולנו. ישנם אנשים שחושבים שהם כל כך צדיקים, לא חוטאים, אך כולנו חוטאים. דבר אדוני אומר שכל בני האדם חוטאים. דוד המלך אומר, בחטא יחמת נעימי, בתהילים נ"א פסוק 7. שלמה המלך אומר בקהלת פרק ז' פסוק 20, אין צדיק אין גם אחד. כולנו חוטאים, אין אדם שלא יחטא. והנה, כולנו כצאן טעינו, איש לדרכו פנינו, ואדוני הפגיע בו. על מי? על עבד אדוני, על המשיח, את עוון כולנו. פסוק כל כך נפלא. רבנים כל כך רבים חושבים שמדובר פה על עם ישראל הסובל עבור חטאי כלל העמים, אבל זה לא מה שהטקסט אומר. ישעיה הנביא גם מצביע פה על עם ישראל. ישעיה הנביא כולל את עם ישראל, כמו שאומר בפרק א', אתם קציני סדום ועמורה. כולנו חטאנו לאדוני, כולל עם ישראל. ולכן העבד פה אינו עם ישראל, אינו ישעיה הנביא, אינו יהושע בן נון, אינו משה רבנו, אלא אלוהים הבן, אל שדי, ישוע המשיח. אם תשים ביטחונך ואמונתך בו, אכן הוא יישא את חטאותיך ויעניק לך את שלום האלוהים. זאת ישועה.